בתור אדם כמה שיותר ללמוד ולדעת, וזה ממש מעניין. אפשר לפעמים ממש להתפעם מדברים נורא קטנים, מדברים, כאילו, שכל דבר מתוכנן לזה, ואנחנו עוד בתור תלמידות שלא יודעות הרבה, אבל אנשים שיודעים יותר מבינים עד כמה הכל כל כך מורכב ומפליא. אז אנחנו עשינו בעצמם מבחינות בלי DCMU וראינו מה ההשפעה של זה. אם באור הירוק בכל אופן קבלו ירידה, ממה זה נובע? שיש פיגמנטים אחרים. שלוש? ו... ו... כמה? אנחנו הפקנו מבצל ירוק, מעלים של בצל ירוק, את הכלורופלסטים שהם הרכיב בתוך התא של הצמח שמבצע את הפוטוסינתזה. באת מאיפה? חנים? מבית צפאפה. ונראה שבאמת אתם, אני רואה אתכם בקבוצה עובדים בצורה נפלאה, וכשמדברים איתנו על להכשיר מוחות צעירים למדע, זה עובד כאן חנים? זה מעניין, כי אתה מתחיל לגלות מספרים חדשים ו... יש שיתוף פעולה חנים? תשמע, אני הייתי בכמה חוגים של שיתוף יהודים וערבים, אבל זה לא אותו דבר, כי הם... לא יודעת. הם לא משתלבים איתנו כמו שאנחנו רוצים שהם ישתלבים. אני... השילוב זה המטרה של העבודה שלנו בראשונה, ובשנייה שיהיה להם כלים לעבוד איתם בעתיד. אנחנו צריכים לחיות יחד. זה לא רק אני ולא רק אתה, וזה מדינה של כולנו. אנחנו צריכים להיות ביחד. לא מה שאני רוצה ולא מה שאתה רוצה. אנחנו חייבים. אבל באיזשהו מקום זה לא בדיוק. אנחנו משתדלים. אז אנחנו הולכים לבדוק אצות ובלנקטון. זה אוקיי. בלה. בודקים כמה בסנטימטר אחד, כמה יש חמצן, כמה יש זאובלנקטון. זאת אומרת, חיות קטנות, כמו בקטיריה ו... אבל יש הבדל בין כמה חמצן יש פה לבין כמה חמצן יש מתחת לגשר. כי שם יש זרימה יותר, ופה זה... כאילו, המים לא זזים. אנחנו נמצאים פה בפרויקט של מעבדות מדע על שם בלמונטה. איה, מאיפה את? בבית ספר. אין ספק שלמדנו המון מהפרויקט הזה. המון. לא קצת. אנחנו לא ידענו כלום על מה קורה בתוך המים ובסביבת המים לפני שהגענו פה. הזדמנות נפלאה. מדע תמיד מתחיל ממשהו קטן. אני מתחיל מבריכה קטנה-קטנה. תאמין לי. מבריכה קטנה, מאיזשהו דלי של מים. ואני רוצה לדעת, הנה, הם לוקחים אפילו, לוקחים דגימות של מים בתוך הדלי, בבקבוקים, ועושים את כל הבדיקות. זה גם איתנו, בתור בני אדם? כן. לוקחים אותך בתור מה? בתור מה? בתור מה? בתור בקבוק? ומכאן אנחנו יכולים להשליך על הבריכה הגדולה? כן. על כל החברה? ייתכן. כמו סנטימטר מרובע מכל האוכלוסייה, מכל השטח פה. הם, כאילו, הסביבה משפיעה עליה, וגם היא עושה דבר, כאילו. איך את מרגישה בתוך סנטימטר מרובע היה? אני מושפעת, אבל גם משפיעה. תמיד דיברתי איתה מבחינה חברתית. אני תמיד נתתי לאיזשהו, נתתי בשיעור חלק לעניין של העניין החברתי. היה. מרווה דיברה איתכם בגובה העיניים? היא לימדה אותנו משהו ממש חשוב, שיש המון דברים שקשים ולא יכולים בקלות לעשות אותם, אבל כשממש רוצים משהו, אתם יכולים לעשות את זה. כאילו, אין דבר כאילו... אימפוסיבל. אין דבר אימפוסיבל? ניסן? עם הרצון אין דבר אימפוסיבל. מי? מי? מהחוץ. הכיף את אינטי, כולכם בעצם. אני אוהבת ביולוגיה, אבל זה לא יהיה המקצוע שלי. זה לא יהיה המקצוע שלך? מה כן יהיה המקצוע שלך? אני רוצה ללמוד עיתונאות. אהה, אולי תיכנסי אלינו לתקשורת. ניקח אותך לערוץ 2, מה את אומרת? בסדר, יש לנו עסקה.
יש פה מבחנות של בוטנטריפוגה, תיקחו אותה מהר לפני שהאצות ירחיקו את עצמן, תשפכו את רוב המים ותשאירו טיפה למטה. במפל התחתון, במפל עליון. אתם באים? תסתכלי, זה כמו נקודות זוהרות כאלה בתוך המים שרצות, ואת זה צריך להעביר לנקודות. 150 על 5? אנחנו לוקחים שתי דגימות מכל בריכה, זה של מפל עליון, ואנחנו שמים מימיהון, בודקים כמה חיידקים צריכים חמצן. רגע, אוקיי, אתם רואים אותו? אני אנסה לצלם. יש עבודת שדה ויש עבודת מעבדה. ומה שהם רואים בספרים, הם רואים שזה לא דמיון, הם רואים את זה במציאות. יש לנו חדר מחשבים מאוד משוכלל, שהוא משמש לשתי מטרות. אחת, לאנליזה של התוצאות של הניסויים של עצמם. בנוסף לזה, חדר המחשבים מלמד ילדים אחרים להשתמש במחשבים כמחשב. זה בעצם נכון שאנחנו פה גומרים את היום, שאוספים את כל הנתונים, את כל הבדיקות שעשו התלמידים בגן הבוטני וגם במיקרוסקופים למעלה, ואז באים ומכניסים את כל התוצאות שלהם לתוך המחשב. זה בעצם נותן להם את הבסיס לחשוב איך ולמה ולמה אנחנו צריכים להגיע. וכשאתה מסתכל אליך פנימה ואת רואה את היצירה, השגת את מה שרצית? תראה, אני הייתי רוצה שיהיו כאלה 16 במדינה, מקריית שמונה ועד אילת, שכל אחד כזה יתמחה בכיוון אחר. אני אתן לך דוגמה, למשל, אילת יכול להיות למעבדה תחת המים. בקריית שמונה, סביב שמורת החולה. במרכז, סביב הייטק, ובקיץ נעשה החלפות. ילדים יבואו מפה לשם וכך הלאה. כלומר, the sky is the limit. תראה, the sky is the limit במעט כסף. תמיד הפוליטיקאים אומרים, חסר כסף, תנו לי כך וכך מיליארדים. תנו לי, הנה, תנו לי 100 מיליון שקל, ופתרתי את בעיית הוראת המדעים במדינת ישראל.